צריך לדבר היום על עוול גדול מאוד שקורה עם גברים. עם גברים ולא עם נשים. פה אני רוצה... בתחומים ספציפיים של גירושים, כאשר רוב החקיקה המגדרית היא נגד הגברים, אבל בסופו של דבר זאת פגיעה חמורה. בנפשות הקטנות האלה, שכולם שוכחים אותם לרגע, כשמתווכחים של מי הרכוש, אם זה... אנחנו מאוד מאוד מאושרים מזה שחברת הכנסת שמאלוב ברקוביץ' היה לה את האומץ, ויש לה את האומץ להעלות את הנושא הזה. היא דיברה גם על הגברים. בתוך המשפחה הזאת שאנחנו מדברים עליה, יש נשים, יש ילדים ויש גברים. וגברים, כמו שאתה יודע, מן הסתם, הם בערך מחצית מהאוכלוסייה הבוגרת. הדברים שאת אומרת, את מחזירה אותנו אחרת, כי את נותנת להרגיש שאפשר להחמיא מדי פעם. סליחה? אסור להחמיא? שאפשר להחמיא. מה קורה לכם? אבל ששוב אפשר לשטש אולי את הגבול. שאתה המשפחתי במדינת ישראל נמצא בסכנה. אתה המשפחתי הזה, מבחינתי, זה קודם כל הדור החדש שגודל כאן. אותם ילדים קטנים שהפכו להיות קורבן לשני הורים שהחליטו להתגרש. כנס בשבוע שעבר בכנסת. הופיע חבר כנסת אחד, חבר כנסת מיכאל בן-ארי. בעיה, איפה היו כולם? אתה יודע, זאת הייתה תחושה של חרם. ממש זאת ההרגשה שלי הייתה, כי אני הזמנתי את כולם. על ידי הפמיניסטיות הקשות, הרדיקליות, להגיד, קומי ותעזבי, את יכולה לעמוד בזכות עצמך. איזה שוויון הארגונים האלה מדברים, אם בעצם הם עוברים, את תשמרי על ילדים. בדיוק. איך את צריכה לצאת לעבוד? והיום במאה ה-21, אתה לא יכול לבוא ולומר שהאימא היא בוודאות זאת ששומרת על ילדים. לא שומרת ילדים, את לא הבנת אותי, את לא הבנת אותי נכון, יוליה. זה אבות שלוקחים את הילדים לקופות חולים, זה אבות שמשחקים איתם בגני ילדים, זה אבות שרבים עם הנשים שלהם מי שיחליף את החיתול בבוקר לתינוק. אנחנו כבר לא באותה תקופה. אבות חדשים, בדרך לעשות מהפכה. מה גרם לך לעקוב 6 שנים בהתמדה אחרי הקבוצה הזו? תראי, אני גבר, אני אבא, אוקיי? אני מגדל את הילדים שלי, האבהות שלי זה חלק... הכי גדול באישיות שלי, אוקיי? המחשבה על ניסיון של מישהו לפגוע באבהות שלי, כאילו זה נראה לי משהו מופרך לגמרי. היה לי קל מאוד להתחבר לכל הסיפור הזה. כי יש פה תחלואה קשה מאוד בחברה הישראלית, שפוגעת קודם כל בילדים שלנו. כי אנחנו יודעים שהמחקרים מוכיחים שהילד חייב וזקוק לאב ולאם. זה הכל קורה מאחורי הקלעים. כולם מסכימים איתי, כולם אומרים שאת צודקת, כולם אומרים שהמצב הוא בלתי אפשרי. אוקיי, אז בואו איתי, בואו תחתמו איתי על הצעת חוק. אף אחד לא מוכן לחתום איתי על הצעת חוק לתיקון פקידת עונשין של ידיעות כוזבות. אני מדברת על אידיאולוגיה, ואם את, בתור מי שנמצאת בתקשורת, עד היום לא הרגשת או לא שמה לב לכך שארגונים פמיניסטיים רדיקליים מעודדים לך דורות, הם באים ואומרים שאת לא צריכה אותו, תזריקי אותו. טוב, מצינו את העניין. אני עובדת בשלב הגשת הצעת חוק לכנסת. אנחנו מדברים על הצעה שמבטלת את חזקת הגיל הרך, הצעה שהולכת פשוט לעשות מהפך, אני מאוד מקווה, גם קודם כל למען הילדים. דוקטור יואב, מה זה, מהפקולטה למשפטים בקריית אונו, אתה שומע את הדברים האלה. מה, זה בסוף מאבק כלכלי ומשתמשים באב, כאילו, החוק הזה בא לתת לאב יכולת להשתחרר מחובותיו. אני רוצה לומר בדיוק ההפך. אני חושב שהצעת החוק של חברת הכנסת שמאלוב ברקוביץ' היא הצעת חוק מאוד חשובה מכמה סיבות. קודם כל, היא שמה במרכז את הילד. עכשיו, אני חושבת שהם חלק. את רואה את הסימן הזה? אוקיי? אני רואה, כתוב פה ארז. זה לפני שאתה לכיפה על הראש, וזה פה כתוב תמר. את יודעת למה עשיתי את זה? מכיוון שיש לך ילדים בשם ארז ותמר. כי באו לקחת לי את הילדים שלי. את מבינה? תשמע, אבל... באו לקחת לי, המערכת כולה התגייסה לקחת ממני את הילדים שלי. ארז, אני אומר... אוקיי? ואני עשיתי את הקעקועים האלה בשביל עצמי, שלפחות יהיו לי אותם פה. רונן, המקרה הפרטי שלך... עכשיו תבין. אבל לא הרבה אנשים יודעים מה זה מרכז קשר. מרכז קשר? כן. תסביר לי. תקופה לא פשוטה בחיים שלי. מרכז קשר זה מקום שבו האבא רואה את הילדה שלו. כל אבא, לפי החוק, זכאי לראות את הילדה שלו. המקום הזה שבעצם, שאנשים לא יודעים, וזה מה שניסיתי להגיד קודם, אני נגד כל הגברים הבהמות, אבל על הגברים שנפגעים כמעט ולא יודעים,
ו... הם מתביישים לדבר. כי הם מתביישים לדבר, כי גם אין להם גב מהמדינה, אבל... את הילדה שלך במרכז קשר? מספיקה כל תלונת שווא, כל טענה. אתה קודם כל בחזקת השם. לא בודקים. קודם כל מכניסים אותך למרכז קשר. מה הייתה תלונת השווא עליך? תלונת השווא עליי הייתה על אלימות במשפחה. משטרת ישראל קבעה כי אין אשמה פלילית בנוגע לתלונה הזאת. הגעתי למשרד. אני פתאום רואה חלונות קטנים ומסורגים. אני רואה סביבה מלאכותית. אני נכנס לחדר, יושב על השטיח ומשחק עם ביתי. ויושבת פקידת סעד ומסתכלת עליי. מושכת את תשומת לב של ביתי. אין מילים לתאר את ההרגשה שאני בתור אבא שצריך לתת לבת שלי הרגשה לביטחון, לא מסוגל להעניק לה את ההרגשה הזאת בגלל שאת הרגשת הביטחון שלי שומטים מתחת לרגליים שלי. שאימהות עושות במרכזי הקשר שימוש מזעזע כדי לגרום לאבות טובים לפגוש את ילדיהם לשעה בשבוע, ומרכזי הקשר על פי עדויות האנשים המגיעים אליהם הם מקומות מזעזעים, ולא משנה מה כתוב בתגובה. והיום בכנסת, ג'קי, היום בכנסת, גבירותיי ורבותיי הנכבדים ממשרד הרווחה, יש יותר מדי תלונות מכדי שאתם תעדפו. זאת אומרת, צריך לתת הסבר למה מתוך 400 מתאבדים בכלל האוכלוסייה 150 הם אבות בהליכי גירושין. זאת אומרת, זה דורש הסבר. חזקת הגיל הרך זאת הפרה בוטה של הזכות לשוויון ושל הזכות להורות. שסכומי המזונות שנפסקים במדינת ישראל הם לא עומדים בסטנדרטים בינלאומיים, בכך שהם לא משאירים לאבא סכום מספיק למחייתו שלו.